Kitelano, Athanasu Islano, Ayade Hupa Vekidushin, Baruch Ato Adonai, Kadeshamo Yisrael, Ayade Hupa Vekidushin. ואחד בשבת בתשע עשר יום לחודש אלו, שנת 5,770 לביאס אוילם, למניין שנה בנים כאן בבלטימור, מרילנד, איכה חסן, אהרון בן מאיר, עומר לה והדום הטרחת, תגרוך ובת אבו דינו, הבלילה אין תוקדס משה וישראל, וענה אכלך באותי ואיתון והפרנש, יפיסי ליכי, כי הוא חסקו בן יהודוי, ופל בני במותו ובדנים ופרנסים לשאיר, תקושתה, Thank you.
Mr. Mordechai Zev Margulies, friends of the Chassidim Kala, is honored with the first bracha.